כי זה... הנה, עכשיו זה מצוין. כן. זה וידאו? עכשיו, את בווידאו. יופי. זה הפרצוף של הסדח שעבר אמרתי. את לא יכולה לברוח, אין? בכיתה מגיל 5 בערך מלווה אותי בפודקאסט. איזה? תעשי גם הפעם לא הכי אבל אתם יפה. צריכים לראות את הפרצוף של דניאל. תעשי פרצוף. דש מסרגל לכל הלחותנים איזה? זה וידאו אחי, דבר. תודה, תודה. איזה? סרגי? לא, הוא אמר זה סרגי. הוא מכיר את סרגי. הוא סרגי, לא? חבר טוב שלו. חמוד. מקסים. הלחותן שירה בעצמו. הוא לא ירה בעצמו. זה נשמע כמו סרט. הוא ירה לעצמו ברגל. הוא קצת ירה לעצמו. מי ירה לעצמו? מר בחור. אחד שרץ בקורס עכשיו. רגע, מר בחור. חבר של סרגי. דיברתי איתו על זה. מר בחור. חבר של סרגי. תפסיק. דניאל. דניאל. חבר של תקשיבו, סרגי. אם אתם רוצים לקלוע בשם, תגידו קודם דניאל. יש פה איזה מלא דניאל. דניאל. הוא עדיין מתעלם. הוא עם אוזניות. לא, הוא לא. לא? זה לא בטלפון.